אני לפי מה שהבנתי, בסופו של דבר, אם אני אלך, אם אתה רוצה, אם אתה אומר שאנחנו צריכים לדבק על הכיוון האמת שלנו, אני מציע. אם אנחנו, אם אתה מציע את זה, אנחנו תמיד נסבול, תמיד אנחנו נהיה בבעיה, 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 בבעיה. אוקיי. זה מה שהבנתי. זאת האמת שלך. כן. אם היית אומר אני תמיד אסבול, אז גם היית לא סובל יותר. נכון, אבל תמיד אני אסבול. למה? כי אם אני צריך לדבק במטרה עד הסוף, בגדול, יוצא שאנחנו שקרנים, כי אנחנו לא נדבקים במטרה עד הסוף. אנחנו תמיד, יש לנו רצונות, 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 ואם יש לי רצון, למה יש לי רצון בכלל? למה אני צריך את הרצון הזה איתי בכלל? אם לא יהיה לך רצון, איך תשיג את כל הסרט, כל המטרות? אבל הרצון הזה זה השקר, כי זה לא באמת, אין פה אמת. מי יגיד לך, מאיפה שמעת את הדברים האלה? זה מה שהבנתי עכשיו. מתי? עכשיו, לא יודע, זה קרה לי פתאום, הבנתי את זה. אבל זה לא מה שאני אמרתי את זה. בסדר, זה מה שאני מרגיש. אבל זה חוויה שעברה לי. שרצון זה שקר? לא. אם עכשיו אתה, סתם דוגמה, אמרת לו, אתה רוצה כסף, או ההחלטה שלך בין כסף לבין להיות עני, נכון? כן. אז עכשיו אתה, אבל אני תמיד רוצה, תמיד יהיה לי רצון לרצות משהו. מה רע בזה? טוב מאוד. זה גורם לי סבל, אבל גם. זה גורם לך סבל. כי אני רוצה. לא כי אתה רוצה. אז? כי אתה חושב שלרצות זה לא טוב. לא, לרצות זה כרוך באמצעים. אני מתאמץ בשביל זה. אתה חושב שלרצות זה לא טוב. נכון? אתה חושב שמאמץ זה לא טוב? נכון ולא נכון, כי יש מאמצים שהם כיפים ויש כאלה שהם לא כיפים. אבל אני צריך להגיע לזה באיזשהו... כי אתה חושב שיש מאמצים שהם לא כיפים. הבנתי. מה הבנת? אני משכנע את עצמי. לא, תסביר, תסביר. הבנתי שכאילו אני משכנע את עצמי שזה המאמץ הזה, להגיד, סתם דוגמה, להגיע לשיר בלי ליד, לפעמים זה מעייף אותי, אוקיי? נתתי דוגמה, ואני משכנע את עצמי, ואז בגלל זה אני מתחבק מאוד שיעור ומאוד שיעור ומאוד שיעור, וזה סך הכל כיף לי להגיע לשיעור שלי ליד. אוקיי, זאת דוגמה הכי קשורה. תובנה. או כל דבר אחר, הבנת? בסדר, הבנתי את הפועל. אתה הבנת מה הסברתי לו? אני מזדהה, רצון זה סבל. אבל הוא אמר אחרת, הוא הבין אבל שזה לא נכון. רצון זה לא סבל. רצון זה אימא שלו סבל. טוב, תראה, אימא של הסבל מקובל, אבל אבא של הסבל לא מקובל. לא, אם אתה רוצה, סימן שחסר לך עד שלא תממש את זה, מה זאת אומרת? אז מה אם חסר לך? אז מה אם חסר לך? שובל, אז בוא נשיג את זה. טוב, מישהו, כולם מבינים מה הוא שואל? תסביר מה אתה שואל. אני אומר שרצון שווה לסבל, כי ברגע שאתה רוצה משהו, לא משנה מה, עד שאתה לא מממש את זה, אתה בסבל. מצד אחד זה נכון, מצד שני לא. טוב, עכשיו בואו ניקח כזה דבר, האם רצון זה סבל או לא? כמובן שלא. מה? לא מוכר. גם. אני חושב שלא, לפי מה שהזברת עכשיו. לא תמיד. מה זה רצון? מה זה סבל? אני קודם כל הייתי מתחיל, מה הבעיה אם כאילו לסבול? האם סבל זה סבל? לא, מה הבעיה אם לסבול? יפה. זה הכל, אם אתה כבר, זה כאילו מתחיל, אז מה, זה לא בעיה. אתה הבנת את התשובה, מה הוא עונה לך? אני הבנתי ש... אז טוב, עזר לך, טוב. טוב. זה לא אומר שאם אתה כאילו סובל, כאילו אתה לא תעשה פעולות. אדוני, תן לי בבקשה להסביר. תקשיבו אותך מההתחלה. בעיקרון, רצון וסבל ובעיה ושאלה וספק, וזה הכל מילים נרדפות. יש לי שאלה, יש לי רצון, יש לי סבל, יש לי זה, יש לי זה, הכל זה מילים נרדפות של אותו דבר. בסדר. עכשיו, הנושא פשוט. רצון וסבל זה אותו דבר. זה לא אותו דבר, זה אין רך, אוקיי? אבל זה אותו דבר בסוף. עכשיו. והוא כבר עלה על זה מההתחלה. היית אמור חכם, מההתחלה כבר עלה על זה. אלא מה? שהשכל הזה אומר לך, תקשיב, יש הבדל בין חיסרון לבין... לא, לבין? מה ההפך של חיסרון? שלמות. שלמות. תקשיב, השכל הזה אומר לך, יש הבדל בין חיסרון לבין שלמות עכשיו. אם נאמר שיש הבדל בין חיסרון לבין שלמות, אתה באמת בבעיה רצינית, כי אתה תמיד תקוע עם חיסרון. עצם זה שאתה אומר, אני, יש לא אני, יש חיסרון. אני יודע, רוצה, לא רוצה חיסרון, יודע, לא יודע, אני יודע שיש פה כיסא, אני יודע בעצם שאין פה משהו אחר, אז אני גם בתחושה של חיסרון, כי יש משהו שחסר לי. אוקיי, עכשיו. אבל החיסרון הוא באמת תמידי, החיסרון הוא תמידי, אבל הוא תמידי מצד השכל. למה? כי מצד השכל, חיסרון זה ההפך של שלמות. למה אני לא אומר שחיסרון זה ההפך של יתרון? כי יתרון זה גם חיסרון, כי למה? כי יתרון הוא יחסי. גם יתרון הוא סוג של חיסרון, כי כל יתרון הוא, יש לו יתרון מסוים, לא שלמות, אז גם בכל יתרון יש חיסרון. את מה כל היתרונות חסרים? את השלם.
כל היתרונות בעולם, מה חסר להם? שלמות, בשום יתרון אין שלמות. ולכן, כל היתרונות והחסרונות, אם כולם חסרים, את השלמות. עכשיו, בשכל הרגיל, יש הבדל בין מהות לצורה. יש הבדל בין הצורות, שזה חסרונות, לבין המהות, שזה שלמות. אבל אם אתה תשאל את עצמך, מי אמר באמת שיש הבדל בין תחושה של שלמות לבין תחושה של חיסרון, ובעצם איך אתה יכול לשאול את זה, כי אתה בכלל לא יודע מה זה תחושה של שלמות. אז אם תשאל את עצמך, מי אמר שיש... אז תשאל את עצמך, מה זה תחושה של חיסרון? פירושו שאני אומר שפה יש משהו ופה אין משהו. נכון? מה זה תחושת חיסרון? שפה יש משהו ופה אין משהו. או פה אין משהו ופה יש משהו. אז יש או חיסרון שם כי שם אין, או חיסרון פה כי פה. ואז אתה שואל את עצמך, מה זה אומר שפה יש ופה אין? מה זה אומר שפה אין ופה יש? מה זה אומר? מה זה אומר החיסרון הזה? שאני אומר שחסר פה משהו. למה אני מתכוון? שאין פה משהו. ומה זה הכוונה שאין פה משהו? מה זה אין הזה? מה זה האין הזה? מה זה היש הזה? מה זה אומר? בסוף יכול להיות שזה לא אומר כלום. ואם זה לא אומר כלום, אז זה נגמר היתרון והחיסרון. ואין הבדל בין יתרון לחיסרון וכו' וכו'. ואז, בהיבט מסוים, החיים המשיכו כרגיל, ואתה עדיין תגיד חסר, לא חסר, כן חסר, ושים לב שאמרתי מהיבט מסוים, כי מהיבט אחר הם נגמרו מזמן, אבל מהיבט מסוים הם המשיכו כרגיל, אבל למרות שהם המשיכו כרגיל, עדיין פה אתה תדע, גם זה במרכאות, אתה תדע, שנכון שיש פה חיסרון, אבל מה ההבדל בין חיסרון לבין שלמות? מה? אבל מהיבט מסוים אין הבדל. לא, מהיבט מסוים אתה לא יודע שיש הבדל. לא. אין הבדל בין חיסרון לשלמות בהיבט מסוים, זה מה שאתה אומר. בהיבט מסוים אתה לא יודע שיש הבדל. לא, אני יודע שאין הבדל, אתה לא יודע שיש הבדל. אבל ברגע שאתה יודע, זה ברגע חיסרון. אה? שנייה. או שיש או שאין, אתה מתקדם. לא, לא, יש, אני יודע שאין, ויש, אני לא יודע שיש. שניים שונים. אם אתה יודע שאין, אתה עוד פעם בבעיה. אתה רק יודע את זה. אני לא יודע אם יש או אין, כאילו. לא יודע, אם אתה לא יודע, אין שום שאלה. אם מישהו לא יודע, איך אפשר להתקדם? אז אני אומר, מה שאתה מתכוון, שמהיבט מסוים, אני לא יודע אם יש הבדל, או אין הבדל בין חיסרון לשלמות. נכון. נכון, נכון. ואז ברגע שאתה הגעת למצב הזה שאתה לא יודע, אם יש הבדל או אין הבדל בין חיסרון לשלמות. אז מה שקורה, קורה. וזה מה שקורה, קורה. כאילו, אין כבר מה להמשיך הרע. מה יכול, מה תגדיר? מה אתה יודע? אתה לא יודע מה אתה רוצה, אתה לא יודע מה טוב, אתה לא יודע מה רע. ואז כשמשעמם לי, אני לא יודע אם שעמם לי או לא משעמם לי. אתה לא יודע אפילו, אתה לא יודע אם שעמם לך או לא, אתה לא יודע מה זה שעמוד. אתה גם יודע ואתה גם לא יודע שאתה יודע, אתה גם... מה הדברים? ואז מה קורה? אז מה שקורה, קורה. הבנתי. מה אתה רוצה שיקרה? בסדר, הבנתי. אני מבין גם מה הבנת. מה אתם מבינים שהוא הבין? אני אגיד לכם מה הוא לא הבין, או מה אני חושב שהוא לא הבין, או מה הוא לא הבין, הוא רק חושב שאני חושב שהוא לא הבין. אני אסביר לך. הוא חושב או לא חושב? לא, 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 תקשיב, תקשיב. הוא שאל אותי, ומה קורה אחר כך? אז מה אמרתי לו, ומה שקורה קורה. מה שקורה קורה, אוקיי, מהיום שאני קם בבוקר, מה שקורה קורה, מה שקורה קורה, מה שקורה קורה, מה שקורה קורה. מה ההפך של מה שקורה קורה? לא מה שקורה קורה, אני אחליט מה יקרה, ואני אשנה, ואני אתאמץ, ואני אפעל. ממש לא. אז מה זה מה אחר כך? מה יש מה אחר כך? מה אמור להיות? מה זה שאלה מה אחר כך? אני מנסה להבין פה איזו נקודה. רגע, לא אתה, מישהו אחר הבין אותי, בסדר? אתה לא, מישהו אחר. לא כזה דבר. מה שקורה קורה, גם זה להאחז. גם להגיד מה שקורה קורה, אני לא אתאמץ. לא, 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 אתה תקום, אין מה שקורה קורה, יש אש. אתה עושה אותו דבר. השאלה איך אתה מבטא את מה שקורה קורה. אתה עושה אותו דבר רק כאילו... מה ההפך של מה שאמרת? אני אסביר לך. יש, תקשיב טוב, סתכל עליי, תקשיב. יש. מה שקורה קורה זה המחויב, ומתוך זה לפעמים אני מתאמץ, וגם זה מה שקורה קורה. קרה שהתאמצתי. לא, אתה יכול לקרוא מתאמץ. יש, קרה שהתאמצתי. אבל יש משהו אחר. יש. הכל אני בוחר. וגם את מה שקורה אני בוחר. שום דבר לא קורה מעצמו. יש ככה, יש מה שקורה קורה, שזה אומר הכל קורה מעצמו, ומעצמו התאמצתי, מעצמו לא התאמצתי, מעצמו בחרתי להתאמץ, מעצמו חשבתי ש... אבל הכל מעצמו, הראשון זה המעצמו. מה ההפך של המעצמו? עם סיבה. אז ככה, יש, אני עושה הכל, ולפעמים בא לי להרגיש שאני עושה את זה, ולפעמים בא לי להרגיש שזה קורה מעצמו. זה לא מה שקורה קורה, ולפעמים מתוך מה שקורה קורה אני מתאמץ, לא. אני עושה הכל כולל הכל. והרוח שנושבת, זה לא מה שקורה קורה, לא, לא, אני גורם לרוח לזוז, מפעיל הכל, והאטומים שזזים, אני מפעיל אותם הכל. כי נגיד שבאים להגיד מה שקורה קורה, כמו שהאטומים זזים מעצמם, ככה גם מה שאתה מתאמץ זה קורה מעצמם. אני אומר הפוך,
כמו שמה שאתה מתאמץ, אתה הולך ומתאמץ, גם האטומים שזזים שאתה עושה את זה. אלא מה? שאתה גם מתאמץ לחשוב שאתה לא עושה את זה, ולחשוב שזה קורה מעצמו. זה ההפך שלו, זה ההפך של מה שקורה קורה. מה שקורה קורה זה אין לי בחירה, מה שקורה קורה, אה? אני יודע שלא חשב על זה, ברור. מה שקורה קורה זה אין לי בחירה, הכל קורה מעצמו. ומתוך המעצמו הזה, כמו שהרוח נושבת, אז היום אני מתאמץ, היום אני לא מתאמץ, היום אני נח. מה ההפך שלו? שום דבר לא קורה מעצמו. כמו שאם אני לא אעשה את הדבר, זה לא יקרה, ואני קמתי ועשיתי, ככה כל דבר שנראה לך שקורה מעצמו, זה אתה עשית אותו. זה אותו דבר, אבל. אה? זה אותו דבר. אם זה אותו דבר, אז אין שאלה. נכון. אוקיי. אני לא התכוונתי, יד, אני לא התכוונתי למה שקורה קורה, אני התכוונתי למה שקורה קורה. הבנת? כן. מה את רצית? זה משהו שהיה שם. הבנו?